שימו לב, היום אני קוראים לי אורי, היום אני אלמד אתכם איך פותרים את הקובייה ההונגרית. אנחנו מסתכלים על הקובייה שיש לה 6 צדדים, לבן מול צהוב, כחול מול ירוק ואדום מול לבן. אם אני מדבר צדדים, זאת אומרת אם זה הצד הכתום, אז הצד האדום יהיה מתחתיו, אוקיי? קשה לי קצת לצלם, אבל תסתכלו. אנחנו מחפשים את הצד הצהוב, רק רגע. פשוט קשה לי לתפוס את הטלפון, הנה הצד הצהוב, ואני צריכים להביא 4 לבנים. הנה לבן אחד, הנה לבן שני, והנה לבן שלישי, שני, סליחה, קשה לי עם הצילום, אבל הנה אני מסתדר. אתם שמים לב, שלישי, אנחנו מחפשים את הרביעי, ואני רואה שהרביעי נמצא, איפה הוא? רק שנייה אחת. הנה הוא פה, אנחנו לוקחים אותו למקום שאין לבן, מסובבים, ושמנו לב, שמתי כתר לבן על הצהוב. עכשיו אני צריך להפוך את הכתר הלבן למטה, למה? כי הלבן הוא למטה. איך אני עושה את זה? אני מסתכל על הכחול, מביא את הכחול לכחול, תופס אותו בצד ימין, מוריד אותו פעמיים. מסתכל פה על האדום, ומוריד אותו פעמיים. מסתכל על הכתום, סובב שתי צדדים, כן? ומוריד אותו פעמיים. מסתכל על הירוק שהוא מוכן. אם לא היה מוכן, הייתי מזיז אותו. ועכשיו אני שמתם לב, יש לי פה צלב לבן על הלבן. עכשיו אנחנו צריכים להשלים את כל הפאה הלבנה. אנחנו מסתכלים למטה, שיש לנו פה ירוק. אנחנו הולכים לצד הירוק, מוזיזים נגד ומעלים לצלב למעלה. שמתם לב, פינה נכנסה אדום, ירוק ולבן למעלה. אנחנו מסתכלים עוד אחד שהוא אדום, הנה הוא באדום, אנחנו צובבים הצידה, מורידים, הכחול נכנס לכחול ואדום נכנס לאדום. נשאר לנו עוד 2 פינות. אני רוצה להראות לכם משהו יותר קשה. אין לי, לפעמים שהוא מתחבא פה למטה. שימו לב, הכנסתי עוד פינה, מחפשים את הפינה האחרונה, הנה, שימו לב, הוא למטה, הוא פה למטה, נכון? הנה, הוא פה למטה, פה. מה אני עושה כדי להכניס אותו לכאן? אני לוקח הצידה, מוריד, מסובב פעמיים, ואז מרים. ואז הוא עולה לי לשכבה העליונה. ועכשיו הוא במקום שלו, אני עושה ככה, ומעלה. שמת לב? יש לנו T בכל הצדדים, T כחול, T כתום, T אדום ו-T ירוק. עכשיו אני מחפש להשלים את השורה הזאת. אני מסתכל, אני רואה פה שיש לי אדום וירוק. אני רואה שהירוק הוא בצד שמאל. אני לוקח נגד הכיוון, מוריד, מחזיר ומרים. ואז משלים את הצד הירוק, את הפינה. פה זה מוכן, פה זה מוכן, לצערי. עכשיו יש לנו פה אדום וכחול, נכון? אני מביא את זה לאדום, הכחול הוא נמצא בצד ימין. אני מביא נגד, מוריד, מחזיר, נרים, ומסובב. שמתם לב? עכשיו אני מסתכל פה, חסר לי פה כתום וכחול. הכתום והכחול נמצא כאן. הכחול הוא פה. אני עושה 1, 2, 3, 4, משלים את העליון, ויש לנו פה כחול מוכן, אדום מוכן, ירוק מוכן, וכתום מוכן. במצב כזה אנחנו הופכים את הקובייה, שהיא תהיה לנו כאן, במצב כזה. מצב שהגעתי למצב, שימו לב, שיש לי 4 בצד ימין, אני מסובב את הקובייה, שכל הרביעייה תהיה בצד שמאל. ועושה דבר כזה, ככה 1, 2, 3, 4, 5, 6. שמתם לב? קיבלתי צלב. אבל שוב פעם יש לי רביעייה. אני יכול לסובב את כל השלב הזה, אבל אני יכול מעדיף לעשות דבר כזה. שימו לב, אני מביא את 4 לצד שמאל. ואז אני צריך להשלים את הצד הצהוב. אני עושה מעלים, מסובבים, מורידים, מסובבים, מעלים, 2 ומורידים. שוב פעם הצהוב בא לפה, אני עושה לו ככה. מעלים, מסובבים, מורידים, מסובבים, מעלים, 2 ומורידים. שימו לב.
אני צריך עכשיו לעשות מצב שתי פנסים. מה זה שתי פנסים? יש פה שתי פנסים כתומים. זאת אומרת, הם שייכים למצב של הכתום. הנה. אבל שימו לב, פה אין פנסים, פה אין פנסים, יש חצי פנס, פנס אין, ופה אין. ברגע שיש לי שלב של פנסים, או שני פנסים, או שלב שלם, אני שם אותם אחורה. זה קצת שלב, קצת מסובך, שימו לב. אני כדי להשלים את כל הפנסים, אני עושה ככה, ימין נגד, חזית עם, ימין נגד, אחורי פעמיים, ימני עם, חזית נגד, ימני נגד, אחורי פעמיים, וימני פעמיים. שמתם לב? יש לי פה שני ירוקים, שני אדומים, שלושה שהם מוכנים וכתומים. ברגע שיש לי את השלב, עכשיו אני מסובב, שימו לב, יש לי פנסים, פנס מוכן, חסר אמצע, פנס מוכן, חסר אמצע, ופנס מוכן, חסר אמצע. אני לוקח את הפנס שהוא קיים, שהוא מלא, שם אותו אחורה, תופס את הקובייה ככה, וזהו השלב שגומר את הקובייה, או פעם או פעמיים. אני עושה ככה, 1, 2, עם, נגד, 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 עם, נגד. שימו לב, פעם ראשונה נפתרה הקובייה, בדרך כלל זה או פעמיים, בדרך פעם או פעמיים. שימו לב, הנה הקובייה פתורה, הנה ירוק מול כתום, ירוק מול כחול, כתום מול אדום, והצהוב מול הלבן, לבן מול צהוב, ירוק מול כחול, ואדום מול כתום. שיהיה לכם המון בריאות ותלמדו מזה. אני אורי מאשקלון.